אהלן, אני עמית, אני מדריכת פילאטיס ופיזיותרפיסטית, והיום אנחנו נדגים ונראה כמה תרגילים לתנועתיות של הגב. אז דניאל, בואי תתחילי בעמידת 6, כפות ידיים על המשטח של הרפורמר, בדיוק. השכמות והכתפיים הם ממש מעל הידיים. בואי קחי נשימה, ובהוצאת אוויר תתחילי לעגל את הגב, לגלגל זנב פנימה בין הרגליים. נכון, בדיוק, ממש תדחוף מכפות הידיים. שוב, לקחת שאיפה, לפתוח בית חזה, להרחיק כתפיים מהאוזניים, נכון, ולהשוויץ ישבן אחורה. מצוין. עוד פעמיים. להוציא אוויר, לעגל את הגב, לדחוף עם הידיים ולנסות לסגור מיטה. בדיוק. והמצח ממש רוצה לפגוש את הירכיים ועוד לסגור מיטה פנימה. עוד פעם אחת. לקחת שאיפה, לפתוח בית חזה, להרחיק כתפיים מהאוזניים. מצוין. בואי ניפגש בגב ארוך. הכתפיים ממש יהיו מעל כפות הידיים. קחי נשימה. ובהוצאת אוויר תשאירי ישבן גבוה ותתחילי לפתוח מיטה, לתת לבית החזה לשקוע. נכון, את יכולה ממש לשים כפות ידיים כנגד המשטח, בדיוק. לאפשר לישבן עוד להשוויץ אחורה וללב עוד להיפתח למטה. יופי, קחי פה נשימה ובהוצאת אוויר תתחילי לגלגל את הזנב בין הרגליים ומפה לסגור מיטה. יופי, כל הדרך פנימה, מיטה בסטופר, ועכשיו אל תתני למיטה להיפתח, תנסי להתעקש על הסגירה. ושוב. יופי, ולשלוח ישבן רגע אחורה לעקבים, רגע לשחרר. יופי. מצוין. אז בואי דניאל, שימי את יד ימין על הבר, שימי את יד שמאל על האזור של האגן. בואו נתחיל רק לחפש את הבסיס. קחי את האגן אחורה, בדיוק, ובהוצאת אוויר תשלחי את הישבן קדימה ותאפשרי גם אולי לבית החזה קצת להסתובב על הסולם. בואי נחפש נקודה שהישבן נוגע במיטה, אבל בית החזה עדיין נשאר קדימה. ולחפש את הגב ארוך. מעולה. תפתחי את יד שמאל הצידה, נכון? מרפק ימין מעט כפוף. תתחילי לאט ליישר את היד הימנית, לפתוח את יד שמאל מעבר לראש, בדיוק, ולאפשר לאגן להישאר הכי נמוך שאפשר. כתף ימין רחוקה מהאוזן, מעולה. ולאט לחזור כל הדרך חזרה, לכופף את מרפק ימין, נכון? ועוד רגע נוסיף גם את המתיחה לצד השני. תוכל לתפוס עם יד שמאל את הכותפת הקדמית ולשלוח את יד ימין כל הדרך מעבר לראש ולאפשר פתיחה גם של הצד השני. מהממת. יופי. מעולה, יד שמאל עושה סיבוב גדול, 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 גדול. פותחת את המיטה, נכון? מצרפת בזהירות את יד שמאל אל הבר, ורק נותנת למיטה עוד להיפתח מהכוח של שתי הידיים, ולבית החזה להישאר ממש ממש מקביל לרצפה. מעולה. עכשיו במרפקים ישרים, כתפיים רחוקות מהאוזניים, ומפה את מתחילה לאט לסגור מיטה, בדיוק, ולעלות למעלה. ושוב האגן השמאלי מחפש עוד להישאר נמוך, בית חזה פתוח, מעולה. אוקיי, אז אנחנו נמשיך עכשיו בתנועתיות של הגב, קצת נעשה פיתולים, רוטציות. בואי תתחילי להפיל שתי ברכיים ימינה, תשמרי על האזור של השכמה השמאלית דבוקה על המיטה, בדיוק, ותנסי, אפשר לקחת בדיוק את המבט שמאלה וקצת להפיל ברכיים, נכון, לנשום, שאיפה ונשיפה, מצוינת, ולחזור לאט לאט חזרה כל הדרך למרכז, להעביר מבט לצד השני ולתת לשתי הברכיים ליפול שמאלה, נכון. מעולה. ממש ננסה להשאיר את שתי השכמות דבוקות אל המיטה ולחפש עוד את שתי הברכיים רוצות ממש ליפול לצד השני. מצוין. ידיים לצד הגוף, עקבים ביחד בעונות לחוד. הישבן כמה שיותר כבד על המיטה. ידיים רוצות לדחוף עוד קדימה, להאריך אותן. אז ברכיים כפופות, פלקס בכפות הרגליים בעונות אלייך. עכשיו תתחילי ליישר תוך כדי שאת דוחפת את היד שלי כל הדרך ובסוף עוברת אל הפוינט. נכון. ישבן כבד על המיטה ואז הרגליים מתחילות לעלות. מעולה, תאפשרי לישבן להישאר כבד על המזרן. עכשיו דמייני שאת בתוך צינור, הרגליים בתוך צינור, את מנסה לעלות רגליים לתקרה, מנתקת חוליה אחרי חוליה בלי שהמיטה זזה. רק בסוף הרגליים נוסעות אחורה, קפיצים מושכים, בדיוק, הרצועות מושכות, ורק אז המיטה נסגרת, מושלמת, יופי. לכופף ברכיים אל הכותפות, נכון, תשמרי את העקבים גבוהים, ועכשיו דניאל תתחילי להחזיר חוליה אחרי חוליה לאט, לאט. לאט, לנשום. בדיוק. בסוף עקבים פוגשים את הישבן ומתיישרים קדימה.